מכאן למתיחות הגואה בחזית הצפונית, תקיפה ישראלית של מתקן נשק סמוך לדמשק, כך על פי פרסומים זרים. זה קורה אחרי סיור שרי הקבינט בצפון אתמול. סוריה מבטיחה מענה, גם בגבול עם לבנון מאוד לא שקט, ובכך אנחנו עכשיו רוצים להרחיב. איתך רובי אמשלג בגבול הצפון, גילי כהן כתבתנו המדינית, איתנו כאן באולפן, גם איתך אירן זינגר, ראש תחום הערבים, אנחנו מתחילים איתך גילי בעניין הזה. בישראל מדברים הרבה על התוכנית האיראנית לצייד את חיזבאללה בטילים מדויקים, שיכולו לפגוע באתרים אסטרטגיים בישראל. איפה זה עומד התוכנית הזו? כמה היא מתקדמת? אז היא מתקדמת. בתקופה האחרונה יש התקדמות ביוזמה האיראנית לצייד את חיזבאללה בטילים מדויקים. ראש הממשלה נתניהו אמר בתקופה האחרונה שאותם מפעלים, מפעלי הטילים המדויקים, נמצאים כלשונו בשלבי הקמה. אך יש צד נוסף לתוכנית האיראנית, והוא כולל הסבת רקטות לטילים מדויקים באמצעות טכנולוגיה, כך שיהיה אפשר בעצם לשפר משמעותית את מידת הדיוק שלהם, וכפי שאמרת, הם יוכלו לפגוע באתרים אסטרטגיים. זה מגיע אחרי הצהרות שונות של בכירים ישראלים על קווים אדומים, גם בנוגע ללבנון וגם בנוגע למצב בסוריה. בישראל, אפשר לומר, פועלת מאחורי הקלעים כדי למנוע את פרויקט הטילים המדויקים של איראן בלבנון. תודה רבה לך. ועל התקיפה הישראלית, כך על פי פרסומים זרים, הלילה בסוריה, הנה הכתבה של רועי שרון. קולות הנפץ שנשמעו לפנות בוקר באזור דמשק מעידים שישראל ממשיכה במערכה ההתקפית נגד העברות הנשק האיראני ללבנון ונגד הנוכחות הצבאית שמקיימת איראן בסוריה. סמוך לשעה 4 דיווחו כלי תקשורת ערביים על מטוסי קרב בשמי לבנון ועל תקיפות מהאוויר באזור דמשק. בשעות הבוקר הודיע המשטר הסורי שהמטרה שהותקפה היא מתקן צבאי. القيادة العامة للجيش والقوات المسلحة ان طيران العدو الصهيوني اقدم في الساعة 3:42 دقيقة من صباح اليوم باطلاق عدة صواريخ من داخل الاراضي اللبنانية. התקיפה לפי פרסומים בסוריה בוצעה על ידי מטוסי חיל האוויר מהשטח האווירי של לבנון. לטענתם, מערך ההגנה האווירית הסורי הצליח ליירט את הטילים. ותحمل اسرائيل المسؤوليه الكامله عن التداعيات والعواقب الخطيره لمغامراتها العدوانيه المتكرره وغير المحسوبه. בשנים האחרונות ביצעה ישראל מעל 100 תקיפות אוויריות נגד שיירות נשק המועברות מאיראן דרך סוריה לחיזבאללה בלבנון. המטרה היא למנוע מחיזבאללה להשיג טילים מדויקים וחימוש מתקדם. אני מתרשם מהעבודה הגדולה שצהל עושה כאן להגן על גבולותינו, להגן על מדינתנו. פנינו לשלום, אבל אנחנו ערוכים לכל תרחיש, ואני לא מציע לאיש שינסה אותנו. לפני כחודש הודיע צבא סוריה שישראל תקפה מתקן צבאי ליד דמשק. לפני כחודשיים דיווחו כלי תקשורת בסוריה שישראל תקפה מתקן ביטחוני במדינה. שלושה ימים קודם תקפה ישראל, לפי פרסומים בתקשורת הסורית, בסיס איראני חדש באזור דמשק. חודש לפני כן תקפו מטוסי חיל האוויר מתקן צבאי באזור חומס. באמצע אוקטובר הודיע צהל, תקפנו סוללת נונמם סורית שביצעה ירי על מטוסי חיל האוויר. התקיפות בסוריה מתבצעות בתיאום עם הרוסים שנמנעים מירי לעבר מטוסי חיל האוויר. ישראל הרשמית כרגיל לא מתייחסת לתקיפה הלילה, אבל לפי האזהרות הקבועות שנשמעות מראשי מערכת הביטחון, תקיפות מסוג זה יהיו גם בעתיד. אז יש לנו תקיפה שמיוחסת לישראל בסוריה, יש אזהרות של לבנון לישראל בעניין הגבול היבשתי וימי, ועל רקע זה גורם אמריקני בכיר בא לביירות במאמץ ליישב את המשבר עם ביירות, ואתה בעניין הזה איתנו כאן אירן זינגר, מי האיש? דייוויד סאטרפילד הוא העוזר של שר החוץ האמריקני לענייני המזרח התיכון. הוא בא לפה לרכך את הקרקע לקראת מה שעכשיו מדווח בדקות האחרונות, גאולה, ביקור לא שגרתי בכלל של רקס טילרסון, שר החוץ האמריקני. הוא צפוי לבוא לפה ביום חמישי הבא על רקע המשבר הזה. זה משבר שעלולות להיות לו השלכות חמורות ביותר. אמריקנים כנראה מבינים שצריך להגביר את דרג הייצוג, הם לא מסתפקים בסאטרפילד, אלא שר החוץ עצמו צפוי להגיע לפה. ממה שאנחנו שומעים, לא רק אמריקנים, גם הרוסים ככל הנראה מעורבים עכשיו בניסיון להרגיע את הרוחות בין ישראל לבין לבנון. נשאלו פה הרבה מאוד שאלות, למשל, איך יכול להיות, אחרי שראינו עכשיו את הכתבה של רועי, שהלבנונים לא אומרים מילה על זה שמיוחס לישראל או מיוחסת לישראל פעילות אווירית בשמי לבנון, אבל כשמדובר בגבול היבשתי ובגבול הימי, הלבנונים פעם הראשונה יוצאים מדעתם ואומרים, אם אתם רק חושבים על להתחיל את העבודות האלה, אנחנו נבלום את זה. תודה רבה לך, רן, על הדברים. אנחנו ממש בעניין הזה אליך, רובי אמרשלג, בגבול הצפון, מרגישים את ניסיונות ההרגעה או דווקא את המתיחות באוויר?
אז קשה לקבוע, בשעות האחרונות תושבים בגבול הצפון מדווחים על טיסות אינטנסיביות של חיל האוויר כאן באזור הזה, אין בזה כדי להעיד, אבל יש כאן שגרה מלאה מבחינת התושבים, חקלאים מאבדים עד המטר האחרון את המטעים ואת השטחים החקלאים, אין הנחיות מיוחדות לתושבים, הכל שגרתי וחשוב מאוד להדגיש שהרשויות המקומיות ערוכות כדי להחליף את הדיסקט ולעבור ברגע אחד למצב חירום ולתת מענה לכל תסריט שלא יהיה, ורק נזכיר שלפני מספר ימים פרסמנו לראשונה שצהל עצר את העבודות לבניית החומה באזור מטולה בגלל התנגדות של צבא לבנון, ובשיחות שהתקיימו השבוע, שיחות חודשיות בין צבא לבנון לבין צהל בתיווך של יוניפיל, ניסו שם לפתור את הסוגיה הזאת, אבל הלבנונים הערימו קשיים, כך שזה עדיין מונח על השולחן ללא פתרון. תודה רבה לך. סליחה רובי על הדברים.